אחיי ורעיי, גיבורי תהילה, קראנו בפרשת השבוע על הגר המצרית שיש לה בן, והבן היקיר שלה חולה ויש לו חום. אז מה עושה האמא הרחמניה הגר? משליחה אותו תחת אחד השיחים, והתשב לה מתנגד, היא הולכת ומתרחקת, כדי שהיא לא תשמע את הבכי של הילד. אמא רחמניה. אחי ורעי אהובי אשר כנפשי, רגע לפני שאנחנו עוברים לשיעור, אבקש את תשומת לבכם. אני מבקש את עזרתכם היום, לקחתי על עצמי, בסייעתא דשמיא ובעזרתכם הנדיבה, להחזיק את כל אל הוראה ומשפט כהמשך של מורי ורבי הרב מאיר אהרון עליו השלום. מוריי ורבותיי, אנא ממכם תעזרו לי להחזיק את הכולל בהרחבה, בגשמיות וברוחניות, להחזיק את הדיינים, להוסיף עליהם, לעלות מחיל לחיל בתורה ויראת שמיים, והקדוש ברוך הוא ישלם לכם כגמולכם הטוב, בבנה, בחיה, במזונו ובכול הרוויחה, בסייעתא דשמיא, שתראו אותה בפועל ממש. כל שקל ושקל שאתם נותנים יחזור אליכם ביתר שאת, ביתר עוז, ותראו ברכה והצלחה בכל מה שאתם צריכים, גם בגשמיות, גם ברוחניות וגם בחינוך הילדים. למטה בתיאור הסרטון ישנו לינק שאפשר באמצעותו לתרום באופן ישיר. תבורכו מפי עליון. ובהפטרה של השבוע, של שבוע שעבר, זאת אומרת, אנחנו קוראים על האישה השונמית שלא היה לה ילדים, ובסוף בברכתו של אלישע הנביא היא קיבלה ילדים, והאישה השונמית הזאת, הילד שלה חוזר הצהריים מפני שהוא אמר לאבא ראשי ראשי, ואז היא לוקחת אותו על הברכיים שלה עד הצהריים, ורחמנא ליצלן הוא אמנם מת, אחר כך הוא קם לתחייה, אבל הוא מת, אבל הוא מת כשהוא נמצא בחיקה. והנה לנו הבדל בין אמא יהודיה לבין אמא ערבייה. אני לא אומר אמא ישמעאלית, משום שישמעאל היה הבן שלה, היא הייתה ערבייה, בת של מלך מצרים, זאת אומרת מיוחסת. ערבייה מיוחסת, זה הסמל. לוקחת את הילד, זורקת אותה. היא מרחמת. על מי היא מרחמת? על עצמה. ואילו האמא היהודיה מרחמת, היא גם מרחמת, אבל מי היא מרחמת? על הילד. לא מתרחקת ממנו. מוריי ורבותיי, אמרתי את ההקדמה הזאת בגלל שאני הולך לדבר היום, ברשותכם, על נושא לא שגרתי. אנחנו רוצים לדבר היום על נושא לא שגרתי, אבל זה נושא שהוא קורה. אתם יודעים שיש בית רפואה, מחלקת יולדות, אומרים שזה המחלקה השמחה ביותר. חיים מגיעים, חיים חדשים מגיעים. אבל בבית רפואה יש עוד מחלקה אחת, של המחלקת המקרר, ששם מסיימים את החיים ועוברים לעולם שכולו טוב. ויש מה שביניהם, מה שבין מחלקת יולדות לבין מחלקת אחרי 120. אז התורה מצווה אותנו, רק ישמר לך ושמור נפשך מאוד. יש לנו ציווי שאנחנו צריכים לשמור על הבריאות, ואנחנו צריכים לשמור על עוד רגע חיים. שמור נפשך מאוד. מה זה לשמור את הנפש מאוד? תשמור שהיא לא תצא, שהיא לא תצא רגע אחד קודם. האדם מצווה לעשות את זה. ואף על פי כן אומר שלמה המלך בחוכמתו בקהלת, עת למות, יש גם זמן שמתים. אז איך מתווכים את העניין הזה שמצד אחד התורה מקדשת את החיים, ומצד שני התורה באה ואומרת עת למות? עונה על השאלה הזאת רבי יהודה החסיד בספר חסידים בסימן רש למד דלד. ולמה הוא צריך קהלת לומר כך? למה קהלת צריך להגיד עת למות? וכי מישהו מזמין את זה? וכי מישהו לא יודע שזה קורה פעם? עונה שלמה, עונה ספר חסידים, אלא כשאדם גוסס, כשנפש האדם יוצאה,
אין צועקים שלא תשוב נפשו, כי אינו יכול לחיות, כי מעט ימים, ואותם ימים יסבול איסורים. מה אומר פה ספר חסידים? כשבן אדם נפשו הולכת למות והוא כבר גוסס רחמנא ליצלן. ואל תבואו ותגידו הרב למה אתה מדבר על זה, כי זה פרשת חיי שרה. אז כשמדברים על מוות זה בעצם מאריך את הימים. כמו שכתוב שכשלומדים איזה שהם הלכות מסוימות אז זה סגולה שלא נצטרך להם. כן? אמר לי פעם רב, אני כל שנה חוזר על הלכות אבלות של פורים. כדי שלא יבואו שאלות כאלה, כי ידוע שכשאתה לומד אז זה לא בא. שנה אחת לא למדתי ונפל עליו בפורים שאלות כאלה של אבלות, של שבעה, של קבורה בפורים. טוב, אז זה אנחנו לומדים את זה עכשיו כדי שזה לא יבוא. אבל זה דברים. אז מה אומר ספר חסידים? הוא אומר שכשאדם גוסס ונפש האדם רוצה לצאת, אין צועקים עליו שתשוב נפשו. אדם גוסס, תעשה לו, וואו, הנפש נבעלת, היא תחזור קצת מפנימה. אבל למה לא לעשות את זה? שתחזור. למה לא לעשות את זה? אז הוא אומר, כי אינו יכול לחיות. הוא גוסס, זה לא שאתה יכול להחזיר אותו לחיים, לטפל בו, להביא לו חיים, אתה כבר לא יכול להחזיר אותו לחיים, הוא כבר גוסס. כי אם מעט ימים, אתה יכול להחזיר אותו קצת לקצת ימים, ואותם ימים, יסבול ייסורים, הרי באותם ימים עוד יהיו לו ייסורים, אז לא, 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 אל תעשה לו את זה. אז יש פה לכאורה דבר פלא. מוריי ורבותיי, יש פה דבר פלא, אנחנו תמיד יודעים שצריכים להוסיף לבן אדם חיים עוד רגע לחיות. ופה הוא כותב עוד כמה ימים לחיות. אבל הוא אומר, מה יעזור לי הכמה ימים לחיות, אם הימים האלה יהיו ימים של סבל וייסורים? אנחנו כבר שומעים פה שיש מושג כזה, יבואו ימים שאין לאדם בהם חפץ, כי זה ייסורים. אז אל תצעק עליו. והוא כותב את זה בלשון, אל תעשה את זה. זאת אומרת, זה כאילו איסור, זה ראשון. איך כותב את הדברים השולחן ערוך? הרמה, ביורד היה בסימן שין למתת, בסעיף הראשון כותב, מי שהוא גוסס, אם יש שם דבר שגורם עיכוב יציאת הנפש, מותר להסירו משם. אם יש דבר שגורם שהוא לא תצא הנפש, הוא נותן שם דוגמה, איזה מלח ששמים בפה, זה גורם שהנפש לא תצא, הוא נותן כמה דוגמאות שלא לא יודע, משתמשים בהם היום, אבל זה דוגמאות, אתה יכול להסיר את הדבר משם כדי שתצא נפשו. כמובן, הוא לא מדבר על מצב שאתה מזרז את מיטתו, שזה איסור מוחלט, לכן אסור לגעת בגוסס. אבל אם אתה לוקח דבר שמונע את המיטה שלו, ועל ידי זה הוא ימות, אז הוא כותב על זה לא הוא כותב מותר לעשות את זה, הוא כותב את זה בלשון שזה רק מותר. מכשירים זה לכאורה הוא לא מדבר, ניתוק מכשירים זה כאילו אתה לוקח לו את הנשימה, אתה לוקח לו את החיים, אבל יכול להיות שאם אתה שם את המכשירים על שעון, שזה ייגמר לבד, או שאתה נגמר הבלון ואתה לא מחליף בלון, יכול להיות שזה שונה, אבל אני אראה עוד מעט, עוד מעט. שאלות ותשובות בית יעקב, סימן נונטט, כותב, גוסס מעריכים את חייו על ידי תרופות לפי שעה. לכאורה, למה לא נעריך את חייו של הגוסס עוד קצת? אז הוא כותב, הרמו כותב שזה אסור, אסור להעריך את חייו של הגוסס. אין להעכב. אני לא מבין מאיפה הוא לקח את זה שהרמו כותב אסור. הרמו כותב שמותר להסירו משם את הדבר שמונע, אבל הוא לא כתב שאסור להאריך לו ימים. מאיפה הוא לקח את זה? בשאלות ותשובות שבות יעקב, בחלק הראשון בסימן י' ג' הוא כותב שמותר להאריך את חייו של הגוסס. ויש כאלה והוא כאילו חולק על הבית יעקב, הוא מביא את הבית יעקב וחולק עליו, הבית יעקב אומר אסור להאריך חייו של גוסס. אומר השבות יעקב מותר להאריך חייו של גוסס. אז מה פה העניין? אז קודם כל אני רוצה להגיד שהמקור לדברי הרמו שמותר להסיר את המונע זה דברי ספר חסידים שאמרתי קודם, וספר חסידים כתב שזה אסור, הוא כתב אין צועקים, אסור לעשות פעולה ישירה, ולכן לקחת תרופות ולתת לו תרופות שיעריכו את ימיו של הגוסס זה אסור. אבל אני רוצה לומר לחברים היקרים
שלעניות דעתי זה פשוט, שאם אתה יכול להוציא את הגוסס ממצב של גסיסה, והוא יהפוך להיות מצב של חולה אנוש, אבל לא גוסס, חולה אנוש שאינו גוסס, חולה אנוש אפילו במצב חלילה סופני, אבל לא גוסס, מצווה עליך לעשות את זה. מה שנאמר לא לעשות, זה כשהוא נשאר במצב גסיסה, על זה נפסקה ההלכה, שאתה לא, אסור לך להאריך את חייו, ואסור לך לגרום לו סבל, אני אתן זמן לשאלות עוד רגע. אבל אם אתה מוציא אותו מהמצב של הגסיסה למצב של בלי גסיסה, אבל חולה סופני, זה מצווה לעשות כל רגע ורגע שבן אדם חי, זה דבר גדול. מאיפה אנחנו לומדים את זה? הגמרא במסכת סוטה אומרת בדף חף, שאחרי שהסוטה הייתה שוטט את המים המרים המעוררים, אם היא הייתה עוד קצת ממשיכה לחיות בסבל ובייסורים, אז זה היה הוכחה שהייתה לה זכות. זה זכות להמשיך עוד לחיות בסבל עוד כמה רגעים, זה זכות. אבל נשאלת השאלה, מה יהיה הדין כשבן אדם בא ואומר לך, אחי, ראי, יקירי, אהובי, אני לא רוצה את הזכות הזאת. איך אומרים? עשה עושה לי זכות, מויכל טויבס, אני מוכל על הטובות. חביבים עליך ייסורים, לא הן ולא שכרם, לא רוצה. האם אנחנו מתחשבים בדעתו, או שלא מתחשבים בדעתו, וכאן אני רוצה להביא את הדברים שכותב הר"ן, שהתורה מתירה לאדם להתפלל שהוא ימות. לשלוח יד בנפשו, חלילה, אסור. החיים הם לא שלך. זה רכוס של הקדוש ברוך הוא. אין לאדם רשות על גופו כלל, לא לענותו, לא לצערו, לא לביישו, בטח לא לאורגו. זה שולח יד בנפש, זה הדבר הכי חמור. אומר הר"ן, אבל אם אתה רוצה להתפלל, אומר, קח את נפשי. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא. או שיש בן אדם חולה שסובל ייסורים גדולים, ואתה רוצה להתפלל שהוא ימות, מותר. אומר הר"ן, מותר. מכאן אנחנו יכולים ללמוד. ולמה זה מותר? מפני שזה ייסורים. קשה לאדם. אלמלא נגדוע לחנניה, מישאל ועזריה, אז הם היו משתחווים לצלם. אנחנו יודעים שייסורים זה דבר קשה מאוד. אנחנו יודעים ששאול המלך נפל על החרב במלחמה על הרי הגלבוע, בגלל שהוא פחד שיתעללו בו, הוא פחד מייסורים. וכאן נוצר, איך אומרים, דיונים שלמים בספרות השו"ת, האם מה שעשו אנשי מצדה שהרגו את עצמם כשהם ראו שהם הולכים למות, האם זה היה הדבר שמותר או אסור, או כאשר יהודים בזמן השואה הפילו את עצמם מהגגות כשהם ראו איך אומרים, הגרמנים הולכים באים, וכיוצא בזה. אם אנחנו מדברים על בעלי התוספות, יש עיר באנגליה שגזרו עליה לא לבוא לשם, לא לישון שם, עוברים שם יהודים. כן. לא, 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 לא יושנים שם, זה גזרה מבעלי התוספות, שומרים את הגזרה הזאת עד עצם היום הזה, מפני שבאו שם הצלבנים, מסעי הצלב, הם נסו לארץ להילחם עם המוסלמים פה, ובזמן, כל מקום שהם באו, הם עשו, איך אומרים, פוגרומים ביהודים, והיה שם מצב כזה שאנשים הרגו אחד את השני במערה. בסכנת נפש, הם לא רצו שיתעללו בהם, לא רצו שיחללו את כבודם של בנות ישראל וכיוצא בזה. ואותם הילדים שבגמרא במסכת גיטין שלומדים בתשעה באב, שקפצו לתוך המים והטביעו את עצמם, אותם נערים נערות שרצו לקחת אותם לקלון, אז אנחנו רואים שיש מצבים כאלה שייסורים וכולו וכולו מתירים לאדם אפילו לשלוח יד בנפשו במצבים מסוימים. אני לא נכנס עכשיו לפסיקה בנושא הזה, אבל אני רוצה להגיד שהנושא הזה זה נושא שהיהדות מטפלת בו, היא מתייחסת אליו. ולכן, אם יבוא בן אדם ויגיד, ואני רוצה לספר לכם משהו, אנחנו מכירים את הרפואה, מה שנקרא הרפואה, לא הרפואה הפרטית, אלא הרפואה הממשלתית, הכוללת, ביטוח לאומי. ואני אומר לכם שבן אדם, אני הכרתי סיפור כזה, של אדם לא בארץ, שהיה לו ביטוח הכי גבוה שיש רפואי, רופא מומחה צמוד ליד המיטה שלו 24 שעות ביממה, זאת אומרת במשמרות.
והבן אדם, ועל כל יום שהרופא לידו הוא מקבל איזה $5,000. אז זה שווה לו, והוא נלחם על החיים שלו. ותדעו לכם שבצורה כזאת אפשר להאריך ימיו של אדם, חבל על הזמן. זה שבפועל זה לא קורה הרבה פעמים בבתי רפואה, זה כתוצאה מזה שיש עומס, וכתוצאה מזה שהרופאים עסוקים, וגם כן הם לא עושים את כל המאמצים לכל אחד. אבל עובדה. עכשיו בא בן אדם כזה שהרופא עומד לידו, והוא שוכב רחמנה לצלן כאבן שאין לה הופכים, ובנוסף לזה שהמוח לא עובד, זאת אומרת הראש שלו כבר לא עובד והלב שלו לא עובד והכליות זה נופל וזה נופל והרופא עושה תחבולות מתחבולות שונות להחזיר את זה, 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 ובינתיים פצעי לחץ יוצאים לו מכל מקום והוא כאילו מאבד כבר את ה... והשאלה הנשאלת האם הוא, נניח והוא היה צלול, כן? נניח והיה צלול, האם היה יכול לבוא ולהגיד אני לא רוצה, די, מספיק? אז ההלכה אומרת כן, מותר לך להגיד מספיק. לא באים אליך בטענות. נכון שזו זכות גדולה כל רגע ורגע של חיים, זכות אדירה, זכות איומה. נכון, מי שקורא את התיאור, איך שהרבה בשבת קודש נוסע לבית הרפואה עם אמו באמבולנס, והוא מנסה בכל דרך שהיא, גם אחרי פטירתה, מה אפשר לעשות? אולי פה זריקה כזאת, אולי זה, אולי זה. אז אנחנו מבינים מה זה קדושת חיים, ועד כמה צריך כל רגע שבן אדם לחיות, איזה מעלה יש בזה, איזה תיקונים לנשמה יש בזה. אבל אחרי הכל, כשאנחנו שואלים הלכה, אם מותר לבן אדם לבוא ולהגיד, לא רוצה, אז כתבו הפוסקים, הרבה פוסקים דנו בזה, אבל למשל הרב אוירבך, הרב אלישיב בדור שלנו, מותר לאדם אני לא רוצה. עכשיו, מה לא רוצה? טיפול שעשית עד עכשיו, תמשיך. אבל טיפול חדש, יכול להגיד, לא רוצה טיפול חדש. אומרים, טוב, בוא נעשה ניתוח, אפשר לעשות ניתוח, למנוע את הזה, לפתור את הבעיה, לא רוצה ניתוח. יכול להגיד, מה שיהיה, יהיה במצב הנתון. מותר לו להגיד את זה כאשר יש לו איסורים. יש יותר דבר. אבל כאן אנחנו מגיעים לבעיה הכי אמיתית, ואני רוצה להיות איתכם כנה. כשם שחיים באים כל הזמן, ברוך השם, חיים חדשים במחלקת יולדות, יש גם את השאלות האלה, וזה מהשאלות הקשות. וזה מהשאלות הקשות שבדרך כלל הרבנים נתפסים לא מוכנים עליהם הרבה פעמים, כן? משום שזה לא שאלה של בשר וחלב, זה שאלה של חיים ומוות. וזה שאלות שצריכים לדעת אותם, כי לא תמיד יש את מי לשאול ברגע הנכון ובזמן הנכון. מה קורה כשהחולה לא נמצא איתנו בצלילות דעתו, והוא לא מביע דעתו אם הוא רוצה את הטיפול הזה או לא? ומי שבעצם עומד בפני השאלה הזאת, זה בני המשפחה שלו. הם עומדים בפני השאלה, להמשיך או לא להמשיך, לעשות עוד פעולה או עוד פעולה. ולפעמים השאלות הן קשות מאוד, מפני שאומרים לך, אם תעשה את זה, אחוזים כאלה וכאלה שיקרה כך וכך. ואם לא תעשה את זה, אחוזים כאלה וכאלה שיקרה כך וכך. וזה שאלה שממש מצריכה דרגה של פוסק בסדר גודל. זה לא, כמו שאומרים, כל אדם שלמד הלכות יכול לענות על שאלה כזאת. זו שאלה מאוד מאוד קשה, זו שאלה מסובכת. וכאן נחלקו שניים מגדולי הדור בסוגיה הזאת. מה יהיה הדין כאשר החולה הוא כבר לא רלוונטי לעניין? הוא נמצא במצב שהוא לא יכול לענות. ואני מוסיף, לא רק שהוא נמצא במצב כזה, אלא בעבר הוא לא אמר דברים ברורים בנושא. כי כל פעם שאני נפגש בסיטואציות כאלה, ונפגשתי המון, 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 בלי גוזמה, אז אני שואל את המשפחה, האם הוא הביע דעתו שהוא לא רוצה להיות במצב כזה, נניח של צמח או משהו כזה, הוא לא רוצה את זה, הוא אמר דבר כזה? אני יכול לומר לכם שיש בלפחות 50% מהפעמים ששאלתי, ואני לא צוחק אם אני אומר לכם שזה בערך מאות פעמים נשאלתי את השאלה הזאת, אני לפחות 50% האנשים אומרים, לא, בצורה ברורה, בצורה מאוד מאוד ברורה, הוא אמר שהוא לא רוצה. אבל יש 50% שהוא לא אמר כלום, והם לא יודעים מה לעשות. אז השאלה היא מה עושים כאשר הוא לא יודע מה, לא אמר דברים ברורים, ובזה נחלקו שניים מגדולי הדור, הרב משה פיינשטיין בהיגושות אגרות משה בצד אחד, והרב שלמה זלמן אוירבך בצד שני. מה הטענה של הרב פיינשטיין? הרב פיינשטיין אומר דבר מאוד מעניין, זה קצת מתאים לליברליות האמריקאית ששם הוא היה חי. הוא אמר שאפשר לשמוע מה אומרת המשפחה. אפשר שהמשפחה תחליט,
והוא נותן רשות למשפחה להחליט בהתאם למה שהם חושבים שיותר טוב לחולה. אתם שומעים את הניסוח? המשפחה יכולה להחליט בהתאם למה שהם חושבים שיותר טוב לחולה. הרב אוירבך, כמו שאתם יודעים, גדל פה בארץ, נולד פה בארץ, נפטר פה בארץ, וגם לא יצא אף פעם הוא לא יצא מהארץ, גם לא לטיול וגם לא לנסיעה ולכלום. והוא הקפיד על זה. הרב אוירבך אומר, אפשר לשאול את המשפחה מה היא חושבת שהוא היה רוצה. אתם רואים את ההבדל בניסוחים? אני רואה בהבדל, בניסוחים האלה הבדל של שמיים וארץ. מה המשפחה חושבת? תאר לעצמך שהיהודי הזה הוא אדם דתי, מסורתי, והמשפחה שלו אנשים לא דתיים. אז הרב פיינשטיין אומר להם, מה שאתם חושבים, ערך קדושת החיים שלו וערך קדושת החיים שלהם מבחינת התפיסת עולם, זה שמיים וארץ. אבל הוא מאשר להם להחליט מה הם חושבים. מה הם חושבים? שטוב לא, אבל מה הם חושבים? ואילו הרב אוירבך קצת, איך אומרים, יותר שמרני, והוא אומר, לא, לא מה הם חושבים נקי, אלא מה הם חושבים שהוא חושב, שהוא היה רוצה. זאת אומרת, לפי איך שהם מכירים את הלך הנפש שלו, מה הוא היה חושב שהם חושבים, זה בעצם מה יקרה לפי זה במצב שנגיד הם לא יודעים מה הוא היה חושב, אז יגיד הרב פיינשטיין, אין שום בעיה, תחליטו אתם, מה אתם חושבים? יגיד הרב אוירבך, שב ואל תעשה, עדיף, אל תיגע בו. אם אתה לא יודע מה הוא היה אומר, אל תיגע בו. אחיי ורעיי, ידידיי, חביביי, אני רוצה לומר לכם שאני הקטן לא מסתדר עם הנקודה הזאת, משהו מפריע לי כאן. חלילה, לא מפריע לי העניין בצדדים ההלכתיים שלו, הבחינה ההלכתית, הכל מכוסה, הכל טוב. אבל מפריע לי בפרקטיקה של הדברים, ואתם תשמעו, ואני אשב איתכם בסנהדרין, ונשמע מה לכם יש לומר. תאר לעצמך שאתה, ושוב, אני מדבר איתכם רק מניסיון. אתה בא לאנשים ואתה אומר להם, אפילו את הנוסחה של הרב שלמה זלמן אוירבך, אתה אומר להם, אחיי ורעיי, מה אתם חושבים שהוא היה חושב? אתם יודעים מה הם יחשבו? הם יחשבו מה שהם חושבים. מי יכול לעשות את החלוקה הזאת? אני פתחתי את השיחה היום ודיברתי איתכם על הגר מצד אחד, ודיברתי איתכם על האישה השונמית מהצד השני, נכון? ואני רוצה לומר לכם בשיא הכנות, כן? הרי כתוב הגוי אשר בקיר בך. והחסידות אומרת, הגוי אשר בקיר בך, עבורתי מהחסידים אומרים שבכל יהודי יש חתיכת גוי גם כן, הגוי אשר בקיר בך. אז בכל אחד יש הגר בתוך הלב, ובכל אחד יש שרה אימנו בתוך הלב, ופה נעוצה הבעיה, פה נעוצה, איך אומרים, הדיון, פה, בנקודה הזאת. האגר אשר בקיר בך מרחמת על מי, על עצמה, והיא מתרחקת כמתחווה קשת. אני לא יכולה לראות את אבא שלי במצב הזה. בטח שאבא שלי לא היה רוצה לראות את עצמו במצב הזה. אני לא יכולה לראות את אבא שלי במצב הזה. אז בטח שהוא לא היה יכול לראות. אתם מבינים את הבטח? אתם מבינים את הבטח? אני אגיד לכם משהו. היה פעם ילד קטן שעמד לפני לחצות את הכביש, אבל הוא פחד מאוד לחצות את הכביש, כי בצד השני היה איזה כלב, שהוא פחד מהכלב בצד השני. אז לקח אותו מישהו ביד ואמר לו, בוא אני אחצה איתך את הכביש, ואני אלך איתך גם כן עד שנתרחק מהכלב, אתה לא תפחד. לפני שהוא עוזב את הילד, הוא אומר לו, תגיד לי, אתה מפחד מכלבים? הוא אומר, מאוד. שואל אותה, תגיד לי, אז מה אתה עושה שאתה צריך לפעמים ללכת ויש כלב, אז אתה מבקש מאמא שתיקח אותך? הילד מסתכל עליו בעיניים של כאילו, איך אומרים, מה אתה מפגר? מה זה יעזור? הוא שואל את המבוגר, אם אני אלך עם אמא, מה זה יעזור? אז אותו אחד חשב, אולי גם האמא שלו מפחדת מכלבים. הוא אומר, אמא מפחדת מכלבים? אז הוא אמר, בטח.
אמר, מאיפה אתה יודע שהיא מפחדת מכלבים? אמר, מה זאת אומרת? אני מפחד, אז בטח היא תפחד מכלבים. מה הרעיון? יש פה לפעמים שההורים לא משתלטים על הילדים, ולהורים אין מילה בבית, הם לא מבינים איזה הרס הם עושים לילדים שלהם. למה? משום שברגע של הילד אין דמות חזקה שהוא יכול לבטוח בה, אז אפילו מהכלב הוא יפחד. ואין לו דמות שיכולה להציל אותו מהכלב, משום שהוא עושה חשבון מתמטי מאוד פשוט. אם אני חזק יותר מאמא, ואמא מפחדת ממני ומהסקנדלים שאני אעשה, ואני הרי מפחד מהכלב, אז היא בוודאי תפחד מהכלב. אז עכשיו בכל החלומות בלילה אין מי שיציל אותו, אין דמות שתציל אותו, אז אתה הורס אותו בזה שאין לך הסמכות. זה אמא, זה אבא, זה לא משנה, אני רק לקחתי את כדוגמה. אז אותו דבר גם כן כאן, ברגע שהאדם הוא נסחף אחרי תחושות הלב שלו, ואומר, מה זאת אומרת, מה אבא שלי היה חושב? אם אני לא יכול לסבול את זה, בטח אבא שלי לא יכול לסבול את זה. למה? כי הוא מודד את עצמו לפי אבא שלו, לפי זה. וזה קורה בהרבה משפחות שיש פער בין ההורים לילדים מסיבות שונות של הבדלים של דורות. ואז אני מאוד מאוד מפחד שהמסקנה לא תהיה מסקנה אמיתית. לא חלילה שרבותינו אמרו דבר שהוא אינו נכון. אבל אם אתה תוציא את זה החוצה, ואם אתה תיתן, כמו שאומרים, את האופציה הזאת לאנשים, ותיתן להם את האופציה להגיד מה הם חושבים, הרי אנחנו עומדים פה כחוט השערה, ואנחנו עלולים לגרום לקיצור חייו של אדם, ומי ייתן לנו תמורתו, ומי ייתן לנו את החיים האלה שהיה יכול לחיות עוד קצת. מספרים על אחד שקיצרו לו את החיים, מונשם כבר כמה שנים, הורידו וגמרנו. הוא הגיע אחר כך לבן שלו, למי שאמר שהורידו, לרופא, הוא בא בחלום, אמר לו, אני בגללך סובל, עוד שבועיים הייתי ככה, הייתי גומר את התיקון שלי, עכשיו בגללך לא גמרתי את התיקון. זאת אומרת, אנחנו, אין לנו שום סמכות לשפוט חיים של בן אדם. אז אם הוא אמר שההלכה בעצמה מתירה לבן אדם, לא להרוג את עצמו, אבל לבוא ולהגיד, אני לא רוצה להמשיך הלאה לסבול, לא רוצה, אל תעשו לי טיפולים חדשים, אין לי כוח. אז נכון שאנחנו לא ממליצים לו ככה לעשות, אבל אם הוא החליט שהוא רוצה ככה, אנחנו מכבדים את רצונו, וגם אם הוא אמר לנו את זה בעבר, אנחנו נסמוך על מה שהוא אמר בעבר, כאילו הדעה שלו גם בהווה ככה, אבל כאשר הוא לא הביע את דעתו בעבר, ואנחנו צריכים לעשות ספקולציות על מה שאנחנו חושבים, כמו הרב פיינשטיין, או מה שחושבים העם, הוא היה חושב, הרי זה סכנה, וזה סכנה גדולה להיכנס לזה, ולכן לעניות דעתי, אנחנו לא נסמוך אלא על דעתו של החולה עצמו, וחלילה וחס לא נסמוך על דעתם של הרופאים בזה, וחלילה וחס לא נסמוך על דעתם של, של, של כל מיני אנשים טובים, נשמות טובות שמנסות, כי אנחנו לא מבינים בנשמות כהוא זה. ואנחנו לא מבינים בחיים כהוא זה, ולכן עד שאין לנו את הסמכות המלאה לעשות את זה, אנחנו לא נשתמש בסמכות המשפחתית, ולפעמים קורה שיש מחלוקות בתוך המשפחה. אני אומר לכם, אין כמעט שבוע שאין שאלה כזאת. שאחד הילדים נניח הוא שומר מצוות, וחלק מהילדים לא, וההורה נמצא עכשיו במצב אמצע, ולא יודע מה לעשות, והילד אומר, אני רוצה לעשות מה שההלכה אומרת, והאחים שלו אומרים שהם רוצים לעשות מה שהאמת שלהם אומרת, וזה נכנס למריבות. אני אומר, אתה את שלך צריך להגיד. אם זה נכון או לא נכון, או כן נכון, אתה צריך להגיד. והיו מקרים, אני רוצה לומר לכם, שבן אדם אמר לי, יש לי הקלטה מה אבא שלי אומר. ישבנו על ההקלטה, דייקנו בלשונו, אבא שלו היה במצב כבר שלא יכול לדבר. אבל ישבנו על ההקלטה, שמענו מה הוא דיבר, ולפי זה הגענו לאיזושהי הכרעה, שהייתה מקובלת גם על המשפחה. אבל אני רוצה לומר, שחיי האדם זה דבר מאוד מאוד חשוב, ואסור לנו בשום פנים ואופן להקל ראש בעניין, מה שיתירו יתירו, ומה שאסרו אסרו.